לקרות ומה מחכה להם, והיה להם קשה להבין שאנשים באים ככה רק בשביל לתת, בשביל הכיף של לתת. ואני שומעת את זה הרבה יותר, וזה הכל בזכותכם, אם לא הייתם באים זה לא היה קורה. אני יכול להגיד משהו חשוב, חשוב מאוד. כאשר אומרים לי, כל הכבוד שאתה נותן, למה? אני אגואיסט, אני עושה מה שטוב לי קודם כל. כאשר בן אדם עוזר עוד בן אדם, אוטומטי, לפי הביולוגיה, משחרר אנדורפינים, מערכת חיסון תקין, אין כאבים, הרגשה עושר, הרבה פחות תאונות בחיים, כי יש דם במוח ולא ברגליים, הכל זה קורה כאשר בן אדם לומד להיות אגואיסט חכם. כלומר, גם אלטרואיסט חכם. הולכים יחד. אני לא מגיע לי שום כפיים, לא מגיע לאף אחד שנותן כפיים. זה טבעי, זה נורמלי, ככה צריך לחיות. טוב, זה מה שהיה בניסות של אנזו. מישהו רוצה, מישהו מהקבוצה של אנזו רוצה להגיד משהו? הם לא הגיעו היום. או שהם מתביישים. אז אני רוצה להגיד לך מה הם אמרו. אז תקשיב, הם אמרו פה דברים מקסימים, ואין פה ילדים שהיו בקבוצה שלך, אבל יש פה ילדה מקסימה שהייתה בקבוצה אחרת שרוצה להקריא לך מה הם כתבו. בסדר? טוב. לאנזו ואמליה יקרים, תודה שהבאתם לנו את הצחוק לחיים. בזכותכם למדנו ששמחת חיים יכולה להשפיע על הרבה דברים מהחיים, ונהננו מאוד מהשיעורים ומהחוויות, ובעיקר שמחנו מאוד להכיר אתכם. באהבה, חברי שמחת חיים. אני מתגייס אתכם כנכדים שלי, כולם נכדים רוחניים שלנו, חיים זה אחר. אני כתבתי פה, ציונות זה לחיות באושר בישראל, לא רק לחיות בישראל, ציוני אמיתי חי באושר, מביא עוד יהודים לארץ ומביא עוד תיירים לארץ. זה טוב למדינה לחיות באושר, וגם טוב לנו לחיות באושר. ועוד דבר, חדשות טובות, עמותה שאני עשיתי, עמותה משמח, מעכשיו מתחיל תהליך שיטתי. כל סוף שבוע, כל חייל בודד במדינת ישראל, אנחנו מארגנים להם סוף שבוע עם לינה, אוכל, ריקודים, כל המוסיקה דרום אמריקאים, סלסה, קומביה, רומבה, כדי ליהנות מהחיים. תודה רבה.